שלום חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון של בטלפון של חגי, והיום חגי הולך להמשיך את סופר מריו 64, עוד ונראה שהוא כבר התחיל. בגלל שאני הגאון, מצאתי מלא סודות בסופר מריו, אז הוא הצליח לעקוף את שלב 2 לפני שהוא עשה את 3, לא. הוא הצליח להגיע לשלב 4 ו-5 לפני שהוא עשה את 2. לא, 3 ו-4 לפני שהוא עשה את 2. עכשיו אתה... והיום הוא הגיע לשלב 5. ובשיתוף אחותי הקטנה. מה? היא מעצבנת, אתה מצלם אותי? כן, אחר כך אני מעלה את זה ליוטיוב. מה? אתה אומר עוד פעם שאני... ידעת שעלינו מה? שאתה מערבי? מנסה לשתת את הראש בסוף. כזה שנמצא את הבור הזה. שישה חיים? אין מושג איפה הבור הזה נמצא. הבור הזה מאחורי הספינה. רגע, אבל אתה החזקת בכלל את כל המטבעות האדומים? לא, למה? אתה צריך להשיג אותם בשביל לפתוח את התיבות. באמת? כן. תראה עוד כמה זמן. תשיג את כולם. אוקיי, חברים. חגי עכשיו נכנס למצב מרוכז. לא, את המטבעות האדומים כן הפסקתי. זה בכלל לא אפשרי, אי אפשר לשחות לעמקים כל כך הרבה. כן, וגם אי אפשר להיות... גם אי אפשר למחוץ יצורים בקפיצה אחת. גם אי אפשר שאיזה דג ייכנס לספינה ויצליח לצאת משם כל כך מהר. במיוחד שזה סלפח ענקי בגודל יותר גדול מאוטובוס. אתה יודע שיש דבר כזה, כאילו, אתה בטח שאתה יודע שיש דבר כזה. מה? נכון אתה יודע שיש דבר כזה, אם הייתה לנו סרטון אתמול של איזשהו כריש כזה ענקי. אתם מוכנים לרגע הגדול מכולם? יותר גדול כמעט מכל המיטה הזאת. כוכב! זה לא מפתיע. וזה השלב הכי קצר שקרה אי פעם. אני לא ידעתי איך עושים. ואני המומחה פה. אני הכי טוב בסופר מריו 64 בבית ספר, וזה בכלל לא חשוב. ואני בכלל לא לוקח קרדיט לעצמי. אבל למי זה משנה? טוב, אבל בגלל שלא אמרנו בכל שאר הסרטונים, אז בבקשה תעשו סאב ולייק בערוץ שלי. וגם לראפ אבוקדו. לא, ראפ אבוקדו בכלל ב-2024, אנחנו ב-2016. לא, ב-2012 אנחנו. אז ב-2024 תעשו סאב. אבל ראפ אבוקדו זה גם לא איכותי כמונו, כמו הסרטונים של אינריאל מיינגראפט. כן, אבל שלנו הכי טובים. תראו את האיכות הזאת. זוכרים את הסרטונים של אינריאל מיינגראפט? כן, אבל תראו. רגע, אבל... נו, תחשבו שאנחנו ב-2024. אם אתה עוד פעם אחת תעשה עלי את המצלמה. טוב חברים, אנחנו בכלל לא יודעים על ראפ אבוקדו, כי ראפ אבוקדו ב-2024 ואנחנו ב-2012, אז... אתה בסרטון, תשמור!